ישראל מתייבשת. אחרי 5 שנות בצורת וחורף יבש במיוחד. משבר המים מגיע לסיאו. מקורות מי השתייה של ישראל בשפל חסר תקדים. והכינרת בסכנת התייבשות. חייבים להציל את הכינרת. ולכן הקיץ לא נוכל להשקות גינות. ואני צריך לצמצם למינימום את צריכת המים בבית. בכל דרך אפשרית. כי אין לנו מים. אין לנו ברירה. חייבים להציל את הכינרת.